כתוב הרבה בספרים הקדושים, גם אנחנו שומעים את זה בפרט מצדיקים, על גודל הנועם והרוחניות שיורדת בשבת. היו צדיקים שהיו מרגישים בשבת, כמו שאנחנו אומרים, מעין עולם הבא. לצערנו הרב, הרבה פעמים אנחנו לא מרגישים את זה. לא רק שאנחנו לא מרגישים את זה, לפעמים קשה לנו בתוך השבת. אנחנו רוצים שהשבת כבר תיגמר. איך אנחנו מתמודדים עם המציאות הזאת? צריך לדעת למה זה קורה. מה הסיבה שזה קורה? הסיבה שזה קורה זה הגשמיות שבלב שלנו, שעדיין לא יכולה לקבל את אור השבת ואת נועם השבת. מה עלינו לעשות? איך אנחנו יכולים להתחבר עם זה? זה תהליך שלוקח זמן. זה בוודאי שאפשר להגיע ליעד הזה, למטרה הזאת, למדרגה הזאת, אבל זה לוקח זמן וצריך סבלנות. מה העבודה שלנו בזה? העבודה שלנו בזה זה לשמור שבת. ברגע שאנחנו שומרים את השבת ומבינים שיש בשבת אור רוחני עצום ונורא ונועם מאוד גדול, רק שקשה לנו עדיין לקבל את זה, ואנחנו גם מבינים שזה בגלל הנטיות של הגשמיות שלנו. אנחנו רגילים לעולם הזה, אנחנו רגילים לימי חול, לעבודה, כל אחד לעניינים שלו, שאין את זה בשבת, לכן קשה לנו להתחבר עם האור הפנימי של השבת, על ידי שאנחנו יודעים את הנקודה הזאת, ואף על פי כן אנחנו מקפידים לשמור שבת, לקיים את ההלכות של השבת, לאט לאט עם הזמן אדם מתחבר עם אור השבת. זה תהליך שלוקח, לפעמים זה לוקח חודשים, לפעמים שנים, אבל בסופו של דבר אנחנו נזכה להתחבר עם הנועם של השבת. רק צריך סבלנות ולדעת למה אני לא זוכה, כי עדיין אני יותר מדי מחובר עם הימי חול, אני מחובר עם הקצב של הימי חול, עם העבודה ועם המציאות הרוחנית של ימי החול, לכן קשה להיקבל את אור השבת. זה נקרא הגשמיות שבלב או הגשמיות שבנפש של האדם, אבל על ידי שמירת שבת והמתנה בסבלנות, בסופו של דבר כל יהודי יקבל את נועם השבת. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.